אני מפריסטל, אני פה מוכן. זה תקליט של אלון בן זימה. הוצאנו סינגל, תן ללכת לזמן. וזה סטייל נאמבר וואן. תקלטו את הגיטריסט את החידן. המטופף והבסיסט בפנן. כולם איתי עכשיו בקשת בענן. לקבוץ איתי עכשיו וכולם מזריזים תמיכן. כולם איתי עכשיו ידיים באוויר. כולם איתי עכשיו ידיים באוויר. וזהו פישי הגדול כתב את השיר. ברביים, בקפיים. כולם איתי עכשיו לרקוד עם השיר.